בוקר טוב, אז הנה אנחנו שוב פעם באתר, אני שוב פעם. מה שאתם רואים ברקע, קודם כל slow down, חצי מזה זה עדיין חורים, אז צריך להיזהר לא ליפול. זה יכול להיות לא נעים, במיוחד אחד אחד. אבל מה שקורה זה, כמו שאתם רואים, רוב הבימים הותקנו כבר, על כל הקומה הראשונה, חוץ מכאן שפה הולכים להיות המדרגות. ומה שהחבר'ה עושים עכשיו, הם מתקנים משהו שנקרא דרגון בורד. דרגון בורד, אני כבר אנסה להראות לכם, זה פלטות בטון שיושבות מתחת, יושבות מתחת, זה מגיע בתור פלטות גדולות כאלה, נראה קצת כמו שדרת. ומה שהם עושים, הם מתקינים אותם, זה מתחת לרצפה, וזה לא non-combustible, זה לא בוער כי זה בטון. והכוונה היא שזה יפריד מבחינת בטיחות של אש בין הקומות. אז הנה ככה זה נראה, ומתקינים את זה בצורה, יש להם מין אקדח מסמרים כאלה, והנה הם מצמידים את זה לקרקע, ואז הם עשה נוצרת כמו איזה סאב פלור שעושה הפרדה בין הקומות. זהו, הנה, ככה נראית הבניין. יום טוב, גמר חתימה טובה.